חברים, תומר מפרו פיגום, אני רוצה להראות לכם היום עוד מוצר יפה שיש לנו, מוצר מאוד בטיחותי, שזה פיגום מדרגות. בעצם המוצר הזה נותן לכם מענה אם אתם רוצים לייצר באופן זמני מדרגות חיצוניות לבניין, מדרגות חירום, או שאתם צריכים להקים מדרגות מתוך בור שפועלים צריכים לעלות ולרדת. וכמובן, אם משפצים לכם את הבית בקומה שנייה או שלישית ואתם לא רוצים שהפועלים יעלו וירדו דרך הבית עם כל הלכלוך, אז המוצר הזה יכול גם להגיע ל-20 מטר גובה, מדרגות נוחות, ואני אדגים לכם. טוב, כרגע עליתי לקומה ראשונה. אנחנו יכולים לייצר פה עוד לפחות 20 מטר גובה. שימו לב, הפיגום הזה עומד בכל התקנים המחמירים של אירופה. פיגום מדרגות, נתראה בסרטון הבא.